בואו אספר לכם סיפור קצר על טירן. כשאני הגעתי בפעם הראשונה לפרזנטציה של קרמבו, שאמרו לי שאני הולך לחנוך את נטע בשנה הקרובה, לא ידעתי בדיוק מי זה נטע, רק שידעתי שיש לו בעיות תקשורת. כשאני ורב הגענו בפעם הראשונה לפעולה וראינו את נטע, לא היה את החיבור הראשוני, הוא היה חייך טיפה בעייתי ולא הצלחנו להתחבר. אבל תמיד היה שם את מי שהיה בשבילנו, שזה היה טירן. תמיד הוא ישב איתנו בצד, דיבר איתנו ועם נטע, תמיד נתן עצות, טיפים, ועשה את כל מה שהוא יכול כדי לחבר בינינו. היה לו אכפת מאיתנו ומנטע כמו שאכפת לו מכל אחד אחר. אכפת לו מכולם פה. ועל זה אני רוצה להגיד לו תודה, שהוא תמיד היה שם בשבילנו, והוא תמיד היה שם בשביל כולם, ואני רוצה להגיד לזה בשם כולם. אז טירן, אני רוצה לאחל לך שיהיה לך גיוס קל, גיוס מעניין, גיוס משמעותי, וכמו שאתה תמיד היית שם בשבילנו, אנחנו תמיד נהיה שם בשבילך. אז תודה רבה על הכל, וביי. טירן, אז אחרי חצי שנה, שאני התחלתי לסבול אותך ואתה התחלת לסבול אותי, אתה מתגייס ואתה עוזר. אז אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שיהיה לך שירות קל, מועיל וכיף, אוהבת וגמור בהגעה. טירן, נשמע לי שאתה עוזב, אז בהצלחה, שיהיה בהצלחה בצבא, תפיק את המיטב ותהנה. טירן, שיהיה לך גיוס קל בצבא, אני מקווה שתצליח למצות את עצמך. אנחנו ממש נגיע אליך וממש ממש תודה על מה שעשית בסניף, אנחנו ממש מעריכים את זה. וזהו, אוהבים אותך. טירן, בהצלחה, גיוס קל. טירן. טירן? אתה מתעלם. טירן, בהצלחה בגיוס קל. טירן, בהצלחה, גיוס קל. טירן, בהצלחה וגיוס קל בחיים. טירן, בהצלחה וגיוס קל. טירן, בהצלחה וגיוס קל. לא, זה מקליט. טירן, מזל טוב. תצליח בגבעתי, גמר של גבעתי. טירן, בהצלחה. טירן, טירן. טירן, בהצלחה גיוס קל. טירן, בהצלחה גיוס קל. הוא הולך לגבעתי, תדעו, הולך בהצלחה. טירן, בהצלחה גיוס קל. בהצלחה גיוס קל. טירן, בהצלחה גיוס קל. טירן, בהצלחה גיוס קל. את רואה שזה גיוס. בהצלחה טירן. טירן, בהצלחה. תוכל להתקיים, תצליח ותגיע לכאן מכל הכניסים. Love you. בהצלחה בטח! טירן, גיוס נעים, תודה על הכל, תהנה בגבעתי, תגדל שיער, ביי! טירן, שיהיה לך המון בהצלחה ואל תיתן לאף אחד לצבוע אותך בירוק. טירן, גיוס קל, אוהבות אותך, תהנה. בהצלחה בצבא. טירן, בהצלחה בגיוס אחי, חדש על הקרחת. טירן, גיוס קל. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, טירן הוא 700. מנסה למצוא תשובות לשאלה. אתה מתגייס וכל זה, אז על הדרך גם חולץ הנעליים. לא, אבל... חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה. כן, אני יושב שם חושב קצת עלייך להכאיב מעט ללב. ירדן, תגידי בהצלחה לטירן. את המשפט הבא את בטח מכירה. יום יומיים אני בא בחזרה. נגמר, נגמר, נגמר. ובדרך כשיצאנו אל הבית, אז עצרנו בפלאפל בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים. טוב, אז הרגע שכולנו חיכינו הגיע. גיבורים שלנו אמרו באהבה. מהרגע שבעצם נכנסת לסניף שלנו חיכינו לרגע שתתגייס. כבר חיכינו שיגידו לך מתי הגיוס שלך בדיוק, וזה לא הגיע.
חיכינו, ועכשיו זה פתאום הגיע סוף סוף. ואנחנו מאוד מאושרים ושמחים על כך. אבל חוץ מזה כולנו חייבים לך תודה מאוד מאוד גדולה. כל הסניף וכל הצוות. על שנה מדהימה, שבאמת לא הייתה קורית בלעדיך. ובכלל שהיה מצחיק והיה כיף, ודעת לטפל בכל מה שהיה צריך, בצורה הכי טובה שאפשר, שלא נלחצת מדברים שעשינו, מדברים שקרו, והתנהגת בצורה מקצועית מאוד. אז תודה רבה רבה מכל הצוות ומכל סניף קיצי. ומירונה! ונתגעגע. ומאז אפשר למנות כמעט שנתיים, והיום אני עסוק בהשלמה. בעוד רגע כבר אשמע את הכפיים, ואז אצעק בכל כוחי מהבמה. ואם שומעים, אם מקשיבים, עוד אפשר למצוא